איחוד האמירויות משיקים את האסלאם בוט הראשון. עוד כמה שנים לדעתכם יהיה רובוטים מוסלמים שיעשו פיגועים באוטובוסים בישראל? אללהו אכבר! אלוהים, כל דבר הם הורסים. כל דבר הם הורסים, גם טכנולוגיה הם הורסים, הבני זונות האלה, זה מטורף אחי. זה מטורף? אללהו אכבר. אהבתי שהוא אומר אבל אללהו אכבר, אבל כאילו עם מתורבת, זה לא מספיק ערבי. נכון? זה לא מספיק ערבי אחי, זה לא שם. הוא אומר את זה אשכנזי מדי. אללהו אכבר, אללהו אכבר. אללהו אכבר. אללהו אכבר. צ'אט, כמה רובוט כזה עולה? נראה לי יש לי באלי אקספרס, נכון? אלי אקספרס רובוט. וואו. צ'אט, הייתם משלמים? וואלה, מעניין מה הוא יכול לעשות. גם איך האחריות עובדת. גם מה הגבולות שלו כאילו. אני יכול לגרום לו לעשות דברים סקסואליים או לרצוח מישהו? لا إله إلا الله أشهد וואקף וואקף וואלה ענק פתוחק! أن لا נראה לכם הוא מבין את זה? إلا الله. אני מת, הוא גם מואזין! למה שהוא מואזין הוא נשמע יותר מחבל? תשחק GTA 6? צ'אט, אני אתכם כנה. אני מצד אחד ממש רוצה לשחק GTA 6, אני יודע שגם בתור סטרימר זה כאילו הייעוץ העסקי והכי טוב שאני יכול לקבל, אבל לא בא לי לקנות פלייסטיישן, לא בא לי לקנות פלייסטיישן. למה אני צריך לקנות פלייסטיישן כדי לשחק GTA 6? אני לא מבין בשביל מה קניתי מחשב באיזה 15,000 שקל אחי. באמת להיות גיימר ב-27 אחי זה אחד הנוראים אחי, באמא. כאילו איך זה עובד ב-GTA? אתה יכול פשוט לזן איזה זונה מסוימת, אבל אין יותר מדי אופציות, נכון? נכון? וואלה, מעניין. משימה שאתה צריך לשחזר את הקלטת סקס של קים קרדשיאן. וואלה, זה משימה מטורפת, אחי. אני נופר בוסקילה, אני בת 27, אני חולה נוירולוגית עם הפרעות אני לא הבנתי למה היא הביאה כמה ילדים אתיופים מהשכונה לרקע, אחי. כאילו זה טקס יום השואה. תנועה וטיקים, עם חולצת שירים בכיסא גלגלים. אחותי זרקה אותי מהבית כבר 3 ימים, אין לי איפה להיות. אם כבר נכות על נפשי, שמי אליזבת, אני חושב שלדעתי מגיעה לה מענק, לא על הזיוף שלה. אין לה באמת נכות פיזית, נטו על איך שהיא מתנהגת, כאילו תראי כמה זמן היא לוקחת את המשחק הזה. כבר 5 שנים אני שומע על נופר בוסקילה אחי. רק על הפסיכוזה שלה שהיא מאמינה לזה, תנו לה מענק! תנו לה, תעזבו אותה בשקט אחי, באמת אני לא יכול לשמוע עליה כבר, על הזונה הזאת. איפה לישון. מה איתך ארבל? אני מפרכסת ופשוט עוברי הוראה. חלאס שט, גם בכל מקרה, אתם יודעים כמה, באמת, אני מאמין ש70% מביטוח לאומי מזייפים. 70% מביטוח לאומי מזייפים. אני אומר, כן, יש אנשים שמקבלים ביטוח לאומי ומגיע להם והם חולים ובאמת ליבי רק איתם ושלא יודע איכשהו יצליחו לחיות את החיים כמה שיותר נורמלי, אבל אני באמת מאמין שבגלל שאנחנו מדינה של עוקצים וגנבים, 70% מביטוח לאומי זה גנבים. זה למה ביטוח לאומי גם כל כך מתייחסים לחולים בצורה כזאת נוראית אחי, ושולחים לך סוכנים לבית ושולחים לך שאלון כאילו אתה הולך להצטרף לקג"ב אחי, זה למה זה ככה אחי. אותו דבר ביקור רופא. למה ביקור רופא לא נותנים גימלים לחיילים? כי הרוב מסנים את המוח אחי, בכנות שט, בכנות. אני באמת מאמין בזה שזה ככה אחי. כולם פאקינג מזייפים אחי, ואז למה זה גורם? אנשים שבאמת צריכים לקבל לא מקבלים אחי, כי הם לא משחקים את המשחק אחי. סבא שלי זכרונו לברכה לפני שהוא נפטר אחי, הוא נלחם בשיניים אחי לקבל מענקים מביטוח לאומי. הוא היה צריך להקסיד עוד יותר את הנכות שלו אחי, כאילו לא היה מספיק נכה גם ככה. לעשות עליה פרק במתחזים חייו, זה תפנה איך קוראים לו? איך קוראים לו צ'אט? זה שתמיד עושה את ה... איך קוראים לו נו? לא זוכר איך קוראים לו. חיים אתגר, תפנה לחיים אתגר אחי. שעוברים, אם הם רואים, שופכים עליי מים. וואלה זה אם מטורף את האמת פרק שלו עם חיים אתגר. אם הייתי חיים אתגר והייתי מראיין אותה הייתי פשוט מקים אותה מהכיסא בכוח. אמא שלי היחידה שיודעת לטפל בי, מכירה את כל התקפים ויודעת את המצב שלי. אני צריכה את הבית שלי, אני צריכה את אמא שלי שיודעת לטפל בי. מה איתך? וייב סטרימינג! איך אתה נסיך? וואלה תדע שלדעתי יש לך פוטנציאל לחוש עמותה בסטרימינג אחי. אתה רק צריך פחות להיות אוטיסט אחי. לא יודעת שתו שילוב אמרתי לכם של זאגרון וביגי וטדי, משהו הזוי, אבל אהבתי. מה גמרתי בהפעלה היום? ובטח משטרת ישראל
צ'אט, נכון, זה גם לא פעם ראשונה שהוא עושה את זה, הוא כוכב ילדים, הוא שר על בולבולים, הוא משחק על זה, הוא לא כזה טיפש. שמעו, זה ממש דוחה. זה ממש דוחה שהוא עושה את זה, אני לא מבין למה הוא עושה את זה. אתה ליטרלי כוכב ילדים, אתה מופיע מול ילדים קטנים, למה כל פעם להוציא את עצמך איזה חולה מיניה, חתיכת גועל היה לי נפש, לקוח שבא אליי שהיה איכס. על כיסא גלגלים, איכס. וכשהוא הגיע לעמדה שלי הוא פשוט נעמד. אכס! מה זה וייב, יש לך ביף עם צ'יטוס? מה צ'יטוס עשה לך? שמע, הוא כן קצת קוקסינל, אבל הלב שלו במקום הנכון, אחי. זה מה שחשוב. גם אני התגעגתי. או שיט! משגיח כשרות! תודה רבה על הפאקינג 2000 קיקס, יא המלך! אוהב אותך, אחי, תודה רבה אנון על ה-500 קיקס. היה לי לקוח שבא אליי שעה על כיסא גלגלים, וכשהוא הגיע לעמדה שלי הוא פשוט נעמד. אנון, אני אגיד לך מה, זה לא תמיד אומר שהם מזייפים. יש אנשים על כיסא גלגלים, לא כי הם לא יכולים ללכת, כי זה עוזר להם להתנייד יותר בקלות. הם כאילו כן יכולים לעמוד וללכת בצורה מינימליסטית, אבל הם לא יכולים לעשות את זה לאורך זמן ארוך, אתה מבין? או לרוץ, או להתאמץ יותר מדי. אז זה למה יש להם כיסא גלגלים. כיסא גלגלים זה לא תמיד המצב הכי קיצוני בעולם שאתה נכה 100% אחי, אתה מבין? אז אני מתכוון, אבל כן, זה קצת מצחיק לראות את זה מהצד. זה קצת מצחיק לראות את זה מהצד, אני לא אשקר. מקס היה גומר, מי לא היה גומר את ההפעלה הזאת, תראו מה גמרתי בהפעלה היום, ובטח צ'אט, מה דעתכם על זה באמת? כאילו, רק אני רואה את זה בתור משהו חולני ממש. שוב, תודה רבה משגיע ואנון ו-KGS, כפרה עליך, צ'אט, תודה רבה על כל התמיכה היום, אני באמת, אני מעריך את זה בטירוף, צ'אט, כפרה עליכם. שמקס היה גומר, מי לא היה גומר את ההפעלה אני מצטער שאני חוזר כל פעם להתחלה, אני פשוט אבל בהלם אז- שזה מה שיוצא לו מה מהפה. צ'אט, זה ששר את בולבול נאמר, אני אוכל בולבול, בולבול, בולבול. מיליון צפיות בטיקטוק. בוא'נה, צ'אט, לא כזה קשה להיות אושיית רשת בטיקטוק, אה? זה באמת לא כזה קשה. למה זה לא מפעיל את הסרטון? היי, אני דומה לנעימה, אני בול נעימה, הוא בול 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 נעימה, הוא בול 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 נעימה, הוא בול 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 נעימה. טוב. מה גמרתי בהפעלה היום, ואני יודע זה לא אותו סרטון! נכון? שאתם אוהבים שאני גומר הרבה, אבל חברים, אני כבר אין מצב, או שהוא איזה עבריין מין, או שהוא באמת כזה אוטיסט שהוא לא מבין למה שיוצא לו מהפה, אחי! וואו! גמרתי בהפעלה היום, ואני יודע שאתם אוהבים שאני גומר הרבה, אבל חברים, אני כבר מכין אתכם שאני לא הולך לאכול היום הרבה, אז שימו לב, התחלתי כאן עם הפחית, חגגתי לאביאל, האלוף והחריף, אז תרימו לו בתגובות בהמון. 5 דברים שלא ידעתם על בני מזל סרטן. אני באמת מרגיש את הסרטן עכשיו. מדרג הסיפור המרתק על נער מה אסור די, עוד פעם זה אסור לשתות מים בין 9 ל-8 כי מלאך מחליף משמרת ואם אתה שותה מים באותו הרגע הוא לוקח אותך לגיהנום ודוחף לך מזלג אותך בתחת ואתה יושב כל החיים שלך בגיהנום אחי באמבטיה של צואה אחי! לשתות מחר מים בין השעה 8 ל-9. שתפו את הסרטון הזה לזיכוי רבים לכמה שיותר אנשים. חברים, יש 4 תקופות בשנה בהם מתחלפות העונות וגם המלאכים למעלה. איש באמונתו יחיה. איש באמונתו יחיה אחי. אני בן אדם אוהב אדם. מה המקצוע העבודה הכי מתאים והכי לא מתאים? מדרג מה גמרתי בהפעלה היום, ובטח שמקס היה גומר, מי לא היה גומר את ההפעלה? בטח שמקס גומר. אתם מתים על זה שמקס גומר. ימי בתוך הפה. ההפעלה הזאת, תראו שאלוהים יעזור לנו. כל אחד יותר נכה מהשני.